למרות התואר הרפואי, יכול להיות שיש פה באמת במחלה, יש שיגידו מחלה אוטואימונית של החברה הישראלית. של הממשלה. אבל לא של כל החברה. אבל בכל זאת, בבקשה. אני מבטיח לא לאכזב. טוב, אז לי קוראים עופר חבקוק, אני מנהל מחלקת אשפוז קרדיולוגי באיכילוב. גדלתי בדרום תל אביב, אחר כך באריאל. הייתי חירניק בצבא. אני עושה מילואים כבר 29 שנים, כולל קרוב ל-200 ימי מילואים מאז ה-7 באוקטובר. היינו שלושה סבבים בעזה ואחד בצפון. אני לא בן אדם שנכנס להיסטריה בקלות, אבל הרפורמה המשפטית שהתחילה לפני שנתיים הכניסה אותי לחרדה משמעותית לגבי עתיד המדינה. ואחרי שהשתתפתי במחאות והפגנות וכדומה, אז גם חתמתי כמעשה של ייאוש על הפסקת התנדבות למילואים. אז אם מחפשים מי אשם באובדן ההרצאה הישראלי, אז הנה אני כאן לפניכם. מה שאני כן רוצה להגיד זה שמאז ה-7 באוקטובר, אני והאחים שלי, תומכי הרפורמה, מתנגדי הרפורמה, עשינו הכל למען המדינה, התנדבנו, שירתנו, רצנו לאן שהיו צריכים אותנו ועשינו את זה באהבה. באותו זמן ההנהגה שלנו דאגה גם כן לתת לנו דוגמה אישית. אז הכנסת יצאה למשל לפגרה הארוכה ביותר ב-19 השנים האחרונות, בזמן שיש חטופים בעזה ומלחמה מתנהלת. דואגים להזרים כספים למגזרים לא יצרניים, דואגים לחוקק חוקי השתמטות, דואגים לברוח מוועדת חקירה ממלכתית, והכי גרוע זה מה שקורה כאן ב4 השעות האחרונות שאני פה. דיונים של התפלפלויות משפטיות שבאמת אני חושב שהציבור כל כך לא מעניין אותו הדבר הזה עכשיו, שזה פשוט לא יאמן. ואני רוצה שרגע תסתכל לי בעיניים, כי אני מילואימניק, אני אבא לחייל, ואני הכי חשוב אזרח שאכפת לו מאוד מהמדינה הזאת, ותבין שצריך לשים ברקס על הדבר הזה, ולתת למדינה הזאת להתאושש מכל הדבר הזה שקרה לה, ואתם לא נותנים לה לעשות את זה. תודה רבה. תודה רבה.